המרכז לחינוך יהודי, והוא גם כן, שכחתי את השם החדש, ראש המחלקה ללימודי הוראה, שזה בעצם המחלקה בבית ספר לחינוך שעוסקת בהכשרת מורים. ואנחנו שמחים שאשר הסכים להגיע אלינו ולדבר איתכם. הנושא הרחב, כפי שכתוב לנו כאן, זה אידיאולוגיה של מורים. אני חשבתי שאני אשמע על המאמר שאשר ואני כתבנו ביחד לפני הרבה זמן, אבל עכשיו אני רואה שאנחנו נשמע על מאמר שהוא כתב אחר כך עם מישהו אחר, רק כדי שאני אקנה. אבל קורה, אני אבכה, אני אשב שם בפינה ואני אבכה. אני רוצה רק להזכיר לכם וגם לאשר מה בעצם המסגרת שבה אנחנו, איך אנחנו עובדים עם ההרצאות, אתם יודעים את זה, אבל שאשר ידע. לאחר ההרצאה של אשר, שתימשך, אני מניח, לא יודע, שלושת רבעי שעה, משהו כזה, שעה, יהיו שאלות. יהיו שאלות, ואנחנו נגבש, או יחד עם אשר או בלעדיו, תלוי מה יהיה התהליך של העבודה שלכם. אנחנו נגבש מספר שאלות, האחראים לזה יהיו עדינה ואיליה. אנחנו נגבש מספר שאלות, אתם בעקבות, גם בעקבות ההרצאה וגם בעקבות החומר שהתבקשתם לקרוא להיום, אנחנו נכין מספר שאלות שעוסקות בהיבטים יישומיים, בהיבטים שקשורים להקשר שבו אתם עובדים. אתם מתבקשים באמת בהקדם האפשרי, וראינו כשאתם עושים את זה יותר מהר שהדבר אכן מקל על העבודה. אנחנו מבקשים עד יום ראשון שאתם תגיבו, תשימו את ההערות שלכם על האתר ותגובה אחת להערה של מישהו אחר. ובשבוע הבא, עדינה ואיליה ינחו את הדיון בעקבות סוגיות שיעלו, בעקבות ההרצאה של אשר שקדי יחד עם המעט שהוא הציג. אשר יוכל להצטרף, גם יוכל שלא להצטרף אם אין לו זמן לזה, אנחנו נקיים דיון, ואם הוא לא יהיה פה אני אספר לו אחר כך על התובנות המעניינות שעלו. זהו. אז בבקשה. לא, אני אשב בפינה. טוב לי, דווקא צהוב. זה מיוחד, מרכז מלט, תגיד לי, אתה... מרכז מלט, זה מיוחד שזה... אני חושב שזה נותן לי כזה פרספקטיבה כזה. מכיר, אבל את השאר אני לא מכיר, ואם אתם, אני אודה לכם מאוד, אם נעשה סבב מהיר, תגידו שם ומאין אתם. פשוט אני יודע בפני מי אני עומד. רודריגו מארגנטינה. ארגנטינה, איך אומר, מה? רוסריו. רוסריו. רואן מדרובן סל אפריקה. טוב אפריקה. אינה. אינה תמיד. ברזיל. קייפאיה, ברזיל, ריו דה ז'נירו. אגאטה מוורשה. ליה ממוסקו. אלחנן מצרפת. דוד מארצות הברית. מאין בארצות הברית? גם צרפת זה מאין. קנטיקט. מה? קנטיקט. איפה אתה צרפת? ניס, ניס. כן, בבקשה. אני ליה מסיאטל וושינגטון. ג'ודי מוושינגטון די סי. עדינה מלוחם אוסטרליה. דוד מניג'רזי. תודה רבה. אני מישראל. אני אציג לכם פה למעשה ממצאים של סדרת מחקרים, לא של מחקר אחד, סדרת מחקרים
שערכתי במשך העשור האחרון, ועוסקים בהוראת טקסטים יהודיים, ובמיוחד בהוראת התנ"ך. במיוחד בהוראת התנ"ך, כי זה בעצם הטקסט היהודי שמלמדים אותו יותר מכל טקסט אחר בישראל. אז גם יש, גבי יופתע לראות או לא יופתע לראות, לפחות יש רמזים מהעבודה המשותפת שלנו ב-95. בעבודה הזאת, בצוות הזאת, או בהרצאה שלי, אבל לא רק ממנה. לכל הדבר שהממצא המרכזי זה נוגע למאמר שהעברתי לכם לקריאה, אבל לא רק הוא. ובכן, אני מבקש לעסוק בתפיסות תפיסות היהדות של המורים המלמדים יהדות, הקשר בין האידיאולוגיה האישית של המורים לבין ההוראה בכיתה. ואחר כך זה גם יזמין איזשהו דיון שתקיימו אותו איתי או בנפרד, מה ההשתרמויות של זה לגבי ההוראה. בעיקרון, אפשר להפסיק אותי באמצע, בעיקר אפשר להפסיק אותי באמצע אם אני מדבר מהר מדי ולא מובן. ולא מובן. אבל אל תתביישו, אל תתביישו. תראו, אני מבקש לטעון, ואני רואה את זה במחקרים רבים שאני עושה, ואחרים עושים, שאופי, איכות של תהליך ההוראה, של תהליך הוראת המקורות היהודים, של תהליך הוראת המקרא, קשור לאידיאולוגיה הפדגוגית ולאידיאולוגיה התרבותית של המורים. תכף נסביר מה זה כל אחד מהם. כשאנחנו נפגשים עם המורים ומנסים ללמוד על העמדות האידיאולוגיות שלהם כלפי הוראת המקורות היהודים, אנחנו רואים שהאידיאולוגיות האלה נובעות משני מקורות. האחד, התפיסות שלהם את היהדות, את המקורות היהודיים, את התכנים היהודיים, את הסמלים היהודיים, תרצו, הזהות היהודית שלהם. והשלכותיה לגבי המקורות, התכנים, הסמלים, או מה שכאן כתוב, האידיאולוגיה התרבותית של המורים, האספקט התרבותי שלהם. והגורם השני זה תפיסותיהם כלפי תהליך ההוראה, כלפי ההוראה, כלפי תפקיד המורים, כלפי מטרות ההוראה, כלפי ידע התלמידים, כלפי יכולת התלמידים, כלפי עמדות התלמידים, כלפי תפקיד בית הספר, כלפי מטרות בית הספר. שזה נכנה האידיאולוגיה הפדגוגית של המורים. אז עוד הפעם, ישנה אידיאולוגיה פדגוגית ואידיאולוגיה תרבותית של המורים, והם בעצם שני הגורמים שכשמשולבים יחדיו, הם בעצם קובעים, כך אני מבקש לטעון, את איכות ההוראה ואת אופי ההוראה של המורים. אני כבר אומר לכם שזה לא בהכרח שני גורמים שהולכים בהרמוניה. לא בהכרח האידיאולוגיה התרבותית של המורים, עם כל מה שקשור אליה, תואם את מה שמשתמע מהאידיאולוגיה הפדגוגית של המורים. אני אסביר את עצמי. יכול להיות אדם בעל אידיאולוגיה פדגוגית של פתיחות, של שיח, אבל יש לו תפיסות כלפי היהדות למשל, קשוחות. תפיסות שאינן סובלות שיח, שאינן סובלות ריבוי דעות, שאינן סובלות פלורליזם. אז אתם מבינים שמפגש בין האידיאולוגיה הפדגוגית שלו, שהיא פלורליסטית, לבין התפיסה היהודית, שהיא לא פלורליסטית, זה מפגש שהוא קצת בעייתי. עכשיו, כשאנחנו באים למורים ובודקים מה העמדות שלהם, מה התפיסות שלהם, כיצד הם מלמדים, אנחנו רואים שישנה שונות מאוד גדולה. אין המורים עשויים במקשה אחת. לא כולם אותו דבר. תבואו לבית ספר מונסקופוס במלבורן, תפגשו מורים שונים, שיכול להיות שהם כולם מורים אורתודוקסים אפילו. אתם תגלו שיש להם תפיסות שונות לגבי הוראת היהדות. שוב, התפיסות האלה נובעות
מהאידיאולוגיה הפדגוגית שלהם ומהאידיאולוגיה התרבותית שלהם. ואותם מורים יציגו את הדברים בצורה שונה לפני התלמידים. דבר אחד ברור. וזה עובר כחוט השני בכל הכיתות, ותאמינו לי, אני כבר מדבר על, לא על עשרות כיתות, על מאות כיתות. זה עובר כחוט השני בכל הכיתות. אין שום אפשרות בעולם שהתכנים היהודיים יעברו לתלמידים באופן טבעי ואובייקטיבי. אין שום אפשרות שהתכנים יעברו באופן אחיד. זה פשוט כיוון לא נכון. אם מישהו חושב שהוא יכול לפתח למשל תוכנית לימודים אחידה ולהעביר למורים השתלמויות, מה זה אחידה? אחידה. יוניפורד. כן. בסדר, טוב שאתה שואל. תוכנית לימודים אחידה, ושכולם יעשו אותו דבר, ובכיתות יקרה אותו דבר, זה פשוט בפועל לא קורה. זה לא קורה אגב בשום מקצוע, אבל בוודאי שזה לא קורה במקצועות היהדות, שיש בהם כל כך הרבה מטען רגשי, תרבותי. שלא נאמר גם מטען רגשי, גם רגשי, נכון. מתוך כך, צריך לומר שהמקום של המורים הוא מאוד דומיננטי. מה שקורה בכיתה מושפע בצורה מאוד מאוד בולטת על ידי המורים. ומי שרוצה לראות במורים צינור הובלה, יודעים מה זה צינור הובלה? צינור פייפ, צינור, צינור הובלה, צינור שמוביל מים. מי שרוצה לראות במורים צינור הובלה צריך לדעת, זה דימוי שקיים לפעמים. זאת אומרת, זה לא צינור הובלה ניטרלי, זה צינור הובלה פרשני. המורים, כשהם מובילים את התכנים מהספר אל התלמידים, למעשה מפרשים את התכנים הללו. מפרשים על ידי מה שהם אומרים בכיתה ועל ידי איך שהם אומרים בכיתה. עכשיו, אמרתי שהמורים שבעצם קובעים את אופי הלימוד. אמרתי שהמורים מפרשים את התכנים בכיתה. וזה גם צריך לזכור, אבל כששאלנו את המורים מה העמדות שלהם כלפי הצגת האידיאולוגיה האישית שלהם בפני התלמידים, רבים הם אמרו, אנחנו נגד. יש בזה אינדוקטרינציה. אנחנו מתנגדים לכך שאנחנו נבוא לתלמידים ונגיד את הדעות שלנו, את ההשקפות שלנו, את הזהות שלנו. יש בזה אינדוקטרינציה. אנחנו רוצים לתת פתיחות, כך אמרו המורים. אבל זה לא צודק. זה לא נכון. זה לא מה שקרה בפועל. זה מה שקרה בפועל. בדיוק, זה לא מה שקרה בפועל. אבל זה מה שמורים אמרו. מורים אחרים אמרו, אנחנו אולי לא בעד זה. אבל זה בלתי נמנע. אי אפשר להיות ניטרלי. אי אפשר למורה להיות ניטרלי. וכל הוראה שהיא ניטרלית, כל הוראה שהמורה איננו מעורב בה, היא בעצם תהיה הוראה לא אמיתית, הוראה לא אותנטית, הוראה ללא אמינות. אמינות יותר משל מינות. מה? אמינות יותר משל מינות. יכול להיות. עכשיו, אני יכול לדבר על למעלה, על רעיונות ותצפיות עם למעלה מ-100 מורים, שכל מורה צפינו בו בשיעורים וראיינו אותו בעקבות השיעורים. ראיונות עומק, ראיונות ארוכים. ויש ממצא אחד מאוד בולט. מאוד מאוד בולט. האידיאולוגיה של המורים, האידיאולוגיה האישית של המורים,
ואני מוסיף ואומר, האידיאולוגיה התרבותית של המורים, האידיאולוגיה התרבותית של המורים, בולטת בצורה מאוד חזקה בכיתה שלהם. גם אלה שאומרים שהם נגד הצגת האידיאולוגיה, כשאתה פותח את דלת הכיתה, ואתה מסתכל עליהם, בעצם אתה רואה שהאידיאולוגיה של המורים מאוד מאוד בולטת בכיתה. גם מורים שמתאמצים שהאידיאולוגיה שלהם לא תהיה בכיתה. האידיאולוגיה של המורים מאוד מאוד בולטת בכיתה. כאשר באנו למורים וביקשנו מהם, תסבירו לנו מה עשיתם בשיעור. לא אנחנו הסברנו מה הם עשו בשיעור, ביקשנו מהמורים, תסבירו אתם מה עשיתם בשיעור. המורים הסתכלו על השיעור, או זה היה וידאו, או שזה היה במודפס, הסתכלו על השיעור והסבירו לנו מה הם עשו בשיעור. כאשר הם הסבירו לנו מה הם עשו בשיעור, ושעוד קודם הסבירו לנו את הזהות היהודית שלהם, הסבירו להם את האידיאולוגיה התרבותית שלהם, נמצאה הלימה, התאמה, התאמה מאוד חזקה בין האידיאולוגיה התרבותית האישית של המורה לבין האופן שהמורים אומרים שהם מציגים את הדברים בפני התלמידים. אני מדגיש את זה, וזה חשוב לי להדגיש, שלא אנחנו מצאנו את ההלימה, בעצם זאת ההלימה שבאה לידי ביטוי מתוך ההסברים של המורים עצמם. קונגרואנס, קונגרואנס. מה? הלימה, הלימה, קונגרואנס. עכשיו, עוד ראינו שהכיוון האידיאולוגי התרבותי של המורים איננו תואם, איננו שווה, איננו זהה לכיוון האידיאולוגי שמופיע בתוכנית הלימודים. אני אסביר משהו. זה מדובר, אולי לא אמרתי את זה, אולי זה מובן מאליו, זה מחקר שנעשה במדינת ישראל. בישראל. בישראל, כידוע לכם, יש תוכנית לימודים, או לא ידוע לכם, יש תוכנית לימודים מרכזית. ולתוכנית הלימודים המרכזית, בבתי ספר ממלכתיים, לא דתיים, גם בדתיים, יש לה אידיאולוגיה. יש לה כיוון מסוים. אני רוצה לומר שהאידיאולוגיה התרבותית של המורים איננה שווה, איננה זהה עם האידיאולוגיה של תוכנית הלימודים. איננה שווה לתוכנית הלימודים המחייבת. מורים מלמדים את אותה תוכנית לימודים, וכל אחד, כל אחד בעצם מלמד אחרת, ומה זה אחרת? בהתאם, במידה רבה בהתאם, לאידיאולוגיה האישית של המורה. לא בהתאם לאידיאולוגיה של תוכנית הלימודים. כן. ופה כולם מלמדים מאותו... אותו ספר. מאותו ספר. תנ"ך. פחות או יותר. מה? תנ"ך. לא, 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 לא רק תנ"ך, לא רק תנ"ך, יש גם חוברות, תנ"ך בוודאי, אז זה לא קונץ גדול, תנ"ך בוודאי, אבל יש חוברות, ויש מטרות, ויש בחינות בגרות. לכאורה, זה היה צריך להיות שכולם, פחות או יותר, ילמדו עם אותה תפיסה. הדבר המפתיע שזה ממש לא, ממש ממש לא. אבל שאלה היא... אפשר לעשות את זה. את מה? תוכנית מסוים שכולם... זאת שאלה טובה. זאת שאלה טובה שאתה כמעט יכול מלתוך הדברים שלי להבין. אבל זאת שאלה טובה, אם בכלל יש מקום לתוכנית אחת. אבל העובדה היא שלא ויתרו עליה. שמה? לא ויתרו על תוכנית אחת. וגם בישראל, אם היום מדברים על תוכנית, אתם יודעים מה, אתה שאלת אותי. לפני שנתיים, עשו שינוי במדינת ישראל בתוכנית הלימודים בתנ"ך. לא שינוי בדידקטיקה, שינוי בתפיסה התרבותית. היא הפכה להיות תוכנית יותר מדעית, יותר אקדמית. מה שאני רוצה לומר, התוכנית הפכה להיות יותר מדעית, יותר אקדמית. בפועל, כל מורה בא לכיתה ונותן את הדגשים שבעצם מבית מדרשו. אתם יודעים מה, אני אתן לכם דוגמה, שנייה אחת, אתן לכם דוגמה, אז תבינו מה זה אומר. מורה מלמד בבית ספר על בריאת העולם.
והוא רוצה להיות נורא ניטרלי. הוא רוצה להיות נורא ניטרלי, חס וחלילה. הוא אדם חילוני, אבל חס וחלילה לא להגיד להם, באמת, העולם נברא בשישה ימים, אל תספרו לנו סיפורים. הוא לא רוצה להגיד דבר כזה. אז הוא מלמד מה שכתוב בראשית, יום ראשון, יום שני, יום שלישי, יום רביעי, מלמד את זה. אז אני אגיד לכם, בטון שלו שומעים, אבל רגע, ויש לי איזה תיעוד. בסוף המורה אומר לתלמידים, אבל אתם יודעים מה? יש גם תיאוריה אחרת שמדברת על המפץ הגדול. במילה אחת, הוא הופך את כל הקערה על פיה. טוב, שמענו פה סיפורים יפים, אבל יש תיאוריה חדשה על המפץ הגדול. הוא מרגיש צורך, שזה לא קשור ללימודי התנ"ך, להתחיל להגיד להם על המפץ הגדול. יודעים מה זה המפץ הגדול? איך אומרים? אתה איש מחר באוניברסיטה. מה? ביג בן. ביג בן, אתה איש מחר באוניברסיטה. איתה? סטיבן הוקינג מחר. אה, כן. לא, זה לא הוא. משהו אחר. לא, כולם יודעים את הביטוי ב... איך הביטוי בעברית על המפץ הגדול? ביג בן. כן. יש... דוגמה. אבל יש לי שאלה, יש לי שאלה אחרת לגמרי. כן. אתה אומר, יש אותה בחינת בגרות. כן. באיזה מידה, כלומר, יש כל מיני הדגשים שונים לפי האידיאולוגיה של המורים. אבל בסופו של דבר, כולם צריכים להגיע לבחינת בגרות ולהכין את התלמידים. האם ההדגשים הללו משפיעים על האופן שבו התלמידים מוכנים לבחינות הבגרות? יש פה דבר נורא מעניין. בסופו של דבר, יש הרי לבל ראשוני. לבל הראשוני זה אותו לבל של memorizing. זה אותו לבל של, שבודק את, את הידע, כן? כאן ההבדלים התרבותיים הם לא משמעותיים. מי אמר למי ומתי? כן, בצורה יותר מתוחכמת. זה כאן... בטקסונומי. נכון, יופי. נכון, בדיוק. כן, בהחלט, יש לה את הטקסונומיה. אבל בטקסונומיה יש את הרמת הממורייזינג. אם תבדוק את הבגרות... זה כל... זה הרוב. זה הרוב, בדיוק. אתה יודע איפה התלמידים נכשלים במבחנים בתנ"ך? באנסים. יש קטע של אנסים בתנ"ך פה על הפנים. מה זה באנסים? אנסים. אנסים, זה באנגלית. אנסים. אנסים. הם מקבלים טקסט שבחיים לא ראו אותו והם צריכים לנתח אותו. נכון, וכאן באמת יש הרבה שנכשלו. ספרי ימים חטא משהו שאתה יכול לראות. אתה לא ראית בדיוק. כלומר, אתה אומר שבעצם הרוב הולך על memorizing. שם האידיאולוגיה לא משפיעה. ודאי לא משפיעה בצורה של... ולכן בסופו של דבר היא לא משפיעה על ציוני הבגרות. ולכן כל מורה יכול לעשות יותר לפי האידיאולוגיה שלו. אז איפה יש התנגשות בין האידיאולוגיה של המורה לבין האידיאולוגיה? בוא נגיד לך, ברמות שאותנו מטרידות, אני אתן לך, אותנו מטרידות, אנחנו עוסקים בחינוך יהודי, כולנו פה, ואותנו, עם כל הכבוד, לא מעניין רק מה זוכרים. אנחנו רוצים שהתנ"ך יהפוך להיות, אני לפחות רוצה, גם אתם רוצים, שהתנ"ך, הטקסטים היהודיים, יהפכו חלק בלתי נפרד מהחיים של הצעיר היהודי, אם הוא דתי, אם הוא חילוני, אם הוא לא יודע מה, שזה יהיה חלק מהחיים שלו. ברמה הזאת זה משפיע. זה לא רמה שקשורה לבגרות, זה נכון, למבחנים. אבל ברמה הזאת זה משפיע. תראה, אני אתן לכם דוגמה. בבית ספר קיבוצי, זה אמת, בבית ספר קיבוצי, בקיבוץ, היה מורה לא פחות ולא יותר חרדי. חרדי, חרדי. כשאתה מנתח את מה שהוא אומר בכיתה, אתה רואה שהוא מדבר בשפה התרבותית שלו, שהוא אינדוקטרינר במובן הזה. אבל הוא אומר את הדבר הבא. איך הוא אומר? אני כבר מלמד 20 שנה בבית ספר, לא יכולים להאשים אותי שאפילו תלמיד אחד לא עבר את הבגרות בגללי. זאת אומרת, ברמה של memorizing אין בעיה. ברמות היותר גבוהות, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, וזה אני אשאל אתכם עוד מעט, האם המורה הזה עזר או הזיק? אתם מבינים מה אני אומר? האם המורה הזה קישר את התלמידים לעולם היהודי, או הרחיק אותם. זה שהוא הצליח להביא אותם לבגרות, זה בטוח. זה אני יודע. זה שהם עשו בגרות נהדרת, אני יודע. השאלה אם הוא קירב אותם ליהדות, זאת השאלה המרכזית, או בעצם הרחיק אותם ליהדות. כי קיים פער בין העולם התרבותי שלו לעולם התרבותי שלהם. בין הזהות היהודית שלו לזהות היהודית שלהם. ואיך אנחנו מנתקים, מה? ואיך אנחנו מגלים
גלים, כן. שהתלמיד מגיע למקום הזה עם קשר של איך אבל יעבר. עכשיו אני אתן לך נתונים. מתוך רעיונות עומק, עם מי התלמידים, אכפת לך שאני רק אתייחס לזה? טוב. מתוך רעיונות עומק עם מי התלמידים, מצאנו ש. בסדר? במקביל, עשינו רעיונות עם 100 תלמידים, 100. וראינו מה הדעות שלהם על תנ"ך. אז ככה, שזה הפתעה, תמיד זאת הפתעה לישראלים. יחסם של מרבית התלמידים במדינת ישראל לתנ"ך הוא חיובי בעיקרו, וזאת הפתעה. חושבים שזה לא נכון? עוד פעם, היחס הכללי תנ"ך הוא חיובי. לא להתלהב. מה זאת אומרת? סליחה, התלמידים מאיפה? מכל הארץ. רק 100? כן, אבל זה הרבה, כי זה רעיונות אומץ, זה לא שאלון, כן. 100 שזה חתך מכל הארץ, כן. בית, אגב, זה גם נמצא במחקרים אחרים. היחס, בית. מה זאת אומרת שהוא חיובי? זאת אומרת שהם אומרים שהתנ"ך זה דבר טוב. יופי. מה שאמרת, כן. שהתנ"ך זה חשוב, זה שלנו, הם גאים בתנ"ך, זהו. יחסם של מרבית התלמידים לתכני התנ"ך, לקונטנט של התנ"ך, ומה שהתנ"ך אומר, הוא כבר יותר בעייתי, הוא יותר מורכב, הוא קומפליקייטד. יש כאן, יש לא מעט ביטויים של ניכור, זאת אומרת של אליניישן, של ניכור. אנחנסיון. כן, או במקרה טוב, אדישות. התנ"ך, זאת פעם, התנ"ך חשוב שלנו. מה שכתוב בתנ"ך, זה סיפור אחר. זה ברור? זה יפה, זה שלנו, אבל מה שכתוב זה סיפור אחר כך. אדישות, אדישות. אינדיפרנציה. כן. או, נמשיך הלאה. יחסם של מרבית התלמידים לשיעורי התנ"ך, ללסנס, הוא נגטיבי. הם מזלזלים בשיעורי התנ"ך, מרבית התלמידים. הם לא אוהבים את שיעורי התנ"ך. במקרה טוב הם אדישים. פה ושם אתם תמצאו דברים טובים, אבל בסך הכל התמונה היא לא טובה. מה את רוצה לומר? זה, לא חידוש, אבל צריך שיעור עם תוכן להנות מהתנ"ך. למה הם אומרים שהם נהנים מתנ"ך? אבל לא התוכן... לא, לא נהנים מתנ"ך. לא נהנים, הם אומרים שזה חשוב וזה טוב. הם גאים. גאים. זה פה טיעון רטורי אידיאולוגי על החשיבות של התנ"ך. תנ"ך זה... זה עדיין לא אומר שתוכן והוראה הם רוצים מזה. אז יש להם בעילות, יש אנשים. מה? יש להם ההרגשה של בעילות התנ"ך. שזה שלהם, אבל הם... בעלות. בעלות. בעלות, גאווה. זה נכון. אבל כשמסתכלים על חלקים שונים של התנ"ך, זה מה שאשר אומר, או על האופן שבו מלמדים את זה, סיפור הוא אחר. עכשיו נמשיך הלאה. אם את מבינה את כל הרטוריקה של החילוניות הישראלית, הדבר הזה הוא יפה כשהוא מראה אותו, אבל לא מפתיע. כי כל הזמן אומרים בתרבות הישראלית, התנ"ך הוא שלנו, שלנו. איך שמלמדים את זה, סיפור אחר לגמרי. לכן זה לא מפתיע, אבל זה מעניין שאתה... התלמידים האלו עדיין בתיכון. היו בתיכון, ובצבא, גמרו את הצבא. זה בדיוק הסיבה שאני שואל, כי מקבלים מצה"ל איזשהו עותק של קורן, של התנ"ך, נכון? זה לא משנה. בכל בית בישראל, אני רוצה להבין, בכל בית בישראל אתם תמצאו מספר תנ"ך שלם, לא אחד, כמה. לא אחד, כמה. מקבלים בבר מצווה, מקבלים בבית ספר, מקבלים מההורים שהביאו. מקבלים בכיתה ב', לא? לפי הבית יש לפחות. יש טקס, קוראים לטקס בכיתה ב'? כן. קבלת התנ"ך, נכון? נכון. זה לא, בצבא מקבלים גם. יש בכל בית בישראל המון המון, ואם זה לא מספיק, אז המיסיון דורג, לשלוח להם את התנ"ך מהברית החדשה. שלא חסר שום דבר. לא חסר, זה לא הנקודה. צריך בכלל להבין את ה... אם אתם כבר הערת את ההערה, יכול להיות שאפילו אמר, סיפרתי את זה בשיעור של אחר שאתה מלמד. אני זוכר שקבוצת מחנכים אמריקאים באו לקיבוץ השומר הצעיר, וילדים שבקיבוץ השומר הצעיר אוכלים... לא עלינו. לא עלינו, כן, אוכלים כל מיני דברים, כן, ויודעים שהם לא דתיים, ויודעים, הכל יודעים.
ואז הם ישבו, ויודעים שהם, לא, שהם אפילו אנטי-דתיים. וישבו שם, וטוב, אז שאלו כמה לומדים תנ"ך, אז אמרו, תנ"ך לומדים מכיתה, מהגן, עד כיתה י"ב, שלוש פעמים בשבוע. המחנכים האמריקאים הדתיים התעלפו. אז אתם רוצים להגיד לי שאתם חילונים? שלוש פעמים בשבוע מלמדים תנ"ך, מהגן הילדים עד כיתה י"ב, ואתם חילונים? וזה לא יסתדר להם. אז צריך להבין את החילוניות הישראלית, היא קצת מוזרה. גם אצל הקומרים לומדים תנ"ך. אבל תנ"ך... זה לא בעייתי, זאת אומרת, לשיטתם. לא, זה כן בעייתי. אצל הקומר, אז עוד פעם, אם אתה מתייחס לזה כטקסט דתי, אז הקומר... אבל פה מדובר בחברה שמגדירה את עצמם כלא דתית, ולומדים תנ"ך. בואו לא ניכנס לזה, אני רק אומר לכם, צריך להבין למה יחסם שמרבית התלמידים הוא חיובי. הלאה. עכשיו, כן, זאת נקודה חשובה, ואני חושב, אותי די הפתיע. התלמידים אומרים ששיעורי התנ״ך מתמקדים בידע, זה מה שאמרתי לבגרות, בממורייזינג, ולא תוך משמעות לבחינות בגרות. ללא משמעות. תוך ידיעה, ידע ללא משמעות, תוך כיוון לבחינות בגרות. הם אומרים את זה בביקורת, שהלימודים זה לידע לבגרות. הם אומרים את זה לביקורת. תמשיך הלאה. כן, אבל אין להם ביקורת שלומדים ספרות לבגרות וללא משמעות או אזרחות. כלומר, על תנ"ך יש להם ביקורת, נכון? תראה, זה לא כתוב כאן, כנראה שזה אולי לא היה ממצא מספיק חזק. לאן אולי יש מהם, לא? לא, כלומר, את הכל לומדים פה לבגרות, אז מה רע שבתנ"ך לומדים לבגרות? לא, יש פה ממצא נורא חשוב. יש פה ממצא מאוד חשוב שחסרה לי עוד שורה, אולי לא המקום. יש ממצא עוד יותר. שהתלמידים בעצם אומרים שהם מצפים, אולי זה כתוב בשקופית הבאה, אני לא זוכר, הם מצפים ששיעורי התנ״ך יעסקו יותר בערכים. הם מצפים. מצפים, כן. הבנתי. עכשיו, התלמידים מקשרים את אישיות המורה ואת אופן ההוראה שלו לשיעורי התנ״ך ולתכני התנ״ך. זה לא מפתיע. שהם רואים קשר בין המורה לבין התנ״ך, וזה לא מפתיע. במיוחד לתנ"ך, כן? מה? במיוחד לתנ"ך. במיוחד לתנ"ך. אני אגיד לך, אני חושב, מה שמך? רפאל. אני חושב שלתנ"ך יותר מכל דבר אחר. למה? כי לא היה עוד מקצוע, ואני עונה את זה לגבי, שביקשו לעסוק בערכים. פה בפירוש, ואני לא יודע איך החסרתי את השורה הזאת, התלמידים הישראלים, אני לא יודע כמה זה עמוק הדרישה הזאת, אבל היא חזרת כל פעם, דרשו בעצם, אילו המורים היו עוסקים בהוראת תנ"ך באופן ערכי, אז היה מעניין. טוב, אז ראינו להם טענות אחרות. יכול להיות. עכשיו נבחן את דפוסי ההוראה של כ-100 מורים לתנ"ך. אגב, 100 בסוג הזה של מחקר זה המון. זה לא שאלונים, זה רעיונות עומק, זה תצפיות, זה המון. ונראה מה מידת ההלימה, ההתאמה. איך אמרנו הלימה? קונגרואנס. כן, נכון. מה מידת ההלימה בין דפוסי ההוראה לבין האידיאולוגיה של המורים? קונגרואנס. וכיצד זה מסתדר עם מה שהתלמידים מצפים. נראה את זה. מתחיל דבר דבר. הדפוס הראשון שמצאנו זה דפוס שאני קורא לו האמוני כוללני. אמוני כוללני. תכף תראו מה זה. דפוס זה פאטן. דפוס כוללני, אמוני כוללני. כאן ראינו שהאידיאולוגיות התרבותיות, הזהות היהודית אם אתם רוצים, של המורים היא אמונית מסורתית. אמונית מאמונה. מאמונה. תרצו דתית. תרצו דתית, אבל זה יותר מורכב מאשר דתית. אם תרצו דתית, תרצו דתית אורתודוקסית אפילו, אם תרצו. מלווה במחויבות למסורת. זה המורים האלה. הלאה. מצאנו שאותם מורים, ואני חוזר ואומר, זה מורים שמלמדים בבית ספר ממלכתי חילוני. חילוני, הוא לא חילוני, ממלכתי לא דתי. אותם מורים סבורים, רואים את הערך של התנ״ך, את מקור הערך של התנ״ך, על ידי האלוהים, בורא העולם, משגיח ומצווה. רואים התלמיד המחונך, התלמיד, הפרודקט שלנו, כן?
מי שצריך להיות מחויב למסרים של התנ"ך בחיי היומיום, או לפחות למצוא בהם רלוונטיות בחיי היומיום. זאת אומרת, התלמיד, מה אני רוצה שהתלמיד, הוא יהיה מחויב לתנ"ך, אם לא דתי, לפחות מחויב לתנ"ך, או לפחות לראות בזה רלוונטי. אם למדנו על דיני שבת, אז אם לא לשמור על דיני שבת, אז לפחות לראות שהם רלוונטיים, לא דברים שוליים. זה המורים האלה. והתפקיד שלהם, כן, זה מעניין, המורים האלה, התפקיד שלהם זה הם רואים אותם כשליחים בבית ספר לא דתי, מתפקידם להנחיל את הידע ואת הערכים הדתיים, אם תרצו, לאוכלוסיית התלמידים הלא דתית. הבנו את זה? הדבר הזה יחזור על זה, ארבעת הקובלות האלה יחזרו עליהם בכל דגל שיהיה. עכשיו, 15% מהמורים, 15% מהמורים, מסו מנוס, בסדר, מסו מנוס, 15% מהמורים, מצאנו אותם דפוס אמוני כוללני. מה זה אומר? מה? מה זה אומר אמוני כוללני? אמוני כוללני, זאת אומרת, התפיסה של האמונית, תכף תראה את האמוני המצמצם, התפיסה של האמונית היא תפיסה שאומרת, אני מלמד באופן אמוני, ואני רואה שיש איזו הקרנה על כל החיים כולם. לא רק על השיעור, על כל החיים כולם. זאת אומרת, כוללני. התפיסה שלי היא כוללנית. תכף תראה את התפיסה הכוללנית האמונית מצמצמת, ותבין למה הכוונה. בסדר? עכשיו, כשאני מסתכל מי זה המורים הללו, אני רואה הלימה ברורה בין האידיאולוגיה התרבותית האישית שלהם לבין תפיסת ההוראה שלהם. זאת אומרת, מי שבאידיאולוגיה שלו הוא בעל אידיאולוגיה אמונית, זאת התפיסה שלו. יש הלימה. ואני חייב להגיד את הדבר הבא. נראה שקיים פער, גאפ, בין העולם של המורים לעולם של התלמידים. מה שמקשה מאוד, מה שהופך את זה קשה, לקרב את התלמידים לתנ"ך. נעבור לדפוס הבא. הדפוס האמוני המצמצם. מה זה, זה מסקנה? זה המסקנה של החוקר, כן. אפשר להסכים איתה, אפשר לא להסכים איתה. אבל זאת המסקנה של החוקר, כן. הדפוס האמוני... התלמיד גם רואה שיש פער, הוא אומר לך? תראה, התלמיד, במקרה זה לא בדקנו את התלמידים הספציפיים שלהם. טוב. מה שכן עשינו, רגע, סליחה, מה שכן עשינו, הם דיברו על התלמידים שלהם. ו? והם הציגו תמונה קשה. וכלומר, הם יודעים שיש פער, אבל עדיין הם חושבים שזו הדרך לעשות, גם כשזה לא עובד. הם יודעים שזה יש פער, ואני יכול לתת לך פה ציטוטים, לא הבאתי כי אין לנו זמן. מי אם לא אני אלמד את התנ"ך? מה, ילמד את התנ"ך מישהו לא שומר על שבת? ציטוט. אבל הוא גם יודע שזה לא מקרב אותו לתנ"ך. הוא יודע שהתלמידים באים, כן, והוא גם ההסבר שלו, ההסבר הוא לא אותו הסבר כמו שלי, כמו שלנו. ההסבר טוב, הם באים מבתים שמחנכים אותם לא להעריך את התנ"ך, אז מה הפלא שהם שומעים את דברי אלוהים חיים והם מנוכרים. הם לא אומרים, בגלל שאני דתי, אז לכן זה מנוכר. לא, חס וחלילה, זה לא. אבל זה אחד הדברים המעניינים, המורים אין להם הרבה אשליות ביחס לתלמידים. אין להם אשליות. זאת אומרת, המורים מציגים תמונה די קשה, די קשה. 20 שנה המורה הזה מנסה לקרב את התלמידים שלו לתנ"ך, הוא לא מצליח, הוא ממשיך עם אותו דפוס. נכון. לא, הוא לא מצליח בדרך כלל, אולי יש פה בשביל... כן, אבל באופן כללי... זו שאלה שהסיקה אותי באופן כללי הם יודעים שזה לא עובד, אבל עדיין הוא מרגיש שזו השליחות שלו. נכון, וזה הסיק אותי מאוד, אגב, במחקר אחר שעשיתי, ניסיתי לתת לזה תשובה, לא רוצה להיכנס לזה. זה הסיק אותי מאוד. איך מורה יכול 20-30 שנה לקום כל בוקר ולומר לנו גם בסוף, שבעצם אני, הם לא אוהבים תנ"ך, זה נראה לי נורא. דרך אגב, מה הוא אומר על זה שהוא מעביר אותם טוב לבגרות? כלומר, הוא אומר שהוא הצליח או שהוא אומר שזה שטויות? הוא אומר שבפן מסוים הוא הצליח, אבל זאת לא המטרה שלו. זה לא המטרה שלו. חבר'ה, אנחנו לא נגמור אם אני לא אתקדם. אתם תסלחו לי? אני מצטער, כי אני רוצה גם, היא מצלמת והיא רוצה להראות את זה בכל העולם, ואז אני לא יהיה מה להראות בעולם. סליחה. האידיאולוגיה התרבותית של המורים האלה
היא מסורתית, מסורתית, הזדהותית מסורתית. הם מאמינים באלוהים, אבל לא בצורה טוטלית. זאת אומרת, לא דתיים במובן הקלאסי של המילה. מאמינים באלוהים, אבל לא מחויבים למצוות. מקור הערך של התנ"ך הוא כמו שם, אלוהים בורא עולם, משגיח ומצווה. אבל, שימו לב, אבל, המורים האלה רואים את ערכו של התנ"ך כשייך לתקופת התנ"ך. עוד פעם, כשייך לתקופת התנ"ך. את ערכו המחייב של התנ"ך כשייך לתקופת התנ"ך. לאו דווקא לימינו אנו. בימינו אנו זה יותר מורכב. אני בשיעור תנ"ך עושים כיפה. אני בשיעור תנ"ך עם כיפה. בשיעור תנ"ך, התנ"ך הוא הדבר החשוב ביותר של שלו. כל מילה זה דברי אלוהים חיים. אבל כשנפתח הדלת הכיתה ויוצאים החוצה, זה קצת משתנה. אפשר ללכת, אם אתם מכירים כבר את הבית של ירושלים, אפשר ללכת, בשבת זה יום נורא חשוב. קידוש זה הכרחי. אבל אפשר ללכת אחר כך לראות משחק כדורגל של ביתר ירושלים. רגע, והם לא מוצאים בזה סתירה? לא מוצאים בזה סתירה. תראי, יש המון מחקרים על מסורתיות, וזה מאוד מעניין, וזה נושא לדיון אחר, אבל התמונה היא... עכשיו, התלמיד המחונך, התלמיד המחונך, מי זה הפרודקט שלי? זה תלמיד שיש לו יחס חיובי למסרים של התנ"ך, אבל לא... אני לא מצפה שהוא ישמור את המצוות, ואני אפילו לא מצפה שמחוץ לכיתה יהיו לו עמדות חיוביות. העיקר שבכיתה זה יהיה חיובי. העיקר שבדיון הזה, בקונטקסט הזה, זה יהיה חיובי. איזה מין מטרה זה, שזה בתוך הכיתה? לא, אבל שהוא יאהב את התנ"ך הוא כן רוצה, לא? כן, אבל יחד עם זאת, אגב, תבדוק את זה בהקשרים אחרים. תשים לב שהקשר למקורות, של אנשים מסורתיים הוא מאוד מאוד, אין את המחויבות הזאת למקורות כמו שיש לאנשים, נאמר... זה מעניין, כי לא... תבדוק. בסדר, לא כללתי את זה בשאלונים שלי. זה נורא מעניין. זה נורא מעניין, אני... למשל, אתה יודע שאני לא דתי, נכון? אבל כשיצא לי ללמוד ללמד אנשים מסורתיים, הלהט שאני דיברתי על טקסטים, והניסיון לחפש משמעויות, זה לא הסתדר להם, זה מוכרח להיות איזה אדם שבטח מסתתר משהו מאחוריו. בטח מסתתר משהו מאחוריו. עכשיו, המורים תופסים את תפקידם להעביר את החוויה, חוויה כן, חוויות כן. חוויה אמונית הגלומה בטקסט, החוויה שבטקסט. מעורבות, עניין. חוויה כן, אבל לא מחויבות. חוויה כן, יותר מה שאמונה חוויה כזאת, חוויית קודש. עכשיו, 10% מהמורים היו בעלי גישה כזאת. מה עשו מינוס? אפשר לראות כמעט אלימה מלאה בין הזהות היהודית שלהם לבין ה... שזה בדרך כלל מורים שיוצאים מעדות המזרח. נכון. יש סיפורים, יש לי פה סיפורים. זה מורים מעדות המזרח. נכון, סיפורים לא נורמליים. סיפורים לא נורמליים, בגלל הבעל היא כבר לא דתייה, זה, אבא שלה הוא כמובן הצדיק, וכן הלאה וכן הלאה. אתה צודק. עכשיו, קיימת הלימה מסוימת בין העולם התלמודי שחלק מהתלמידים, אני חייב להגיד את זה, קיימת הלימה מסוימת בין העולם התלמודי שחלק מהתלמידים, בבית הספר הממלכתי הכללי בישראל, אחוז גבוה מהתלמידים הם מסורתיים. לא יודע כמה יצא לכם לבקר, בהרבה מאוד בתי ספר, לעיר בירושלים, אתם תראו אחוז מאוד גבוה של מסורתיות. אז יש הלימה בין המורים לבין חלק מהתלמידים. מה אתה מגדיר כמסורתי? מסורתי, מי אמר? אני. מסורתי זאת אומרת משפחה... שהוא לא רוצה לאכול חזיר. לא, יותר מזה, הרבה יותר מזה. משפחה מסורתית זה משפחה למשל ש... בדרך כלל אפילו הם הולכים לבית כנסת בבוקר, ביום שבת, ואחר כך רואים טלוויזיה, ואחר כך הם נוסעים. כשרות הם שומרים, תמיד. אני יכול לתת לך את הדפוס, אני יכול לתת לך לקרוא. יש כל מיני. אני יכול לתת לך לקרוא, אבל... חלק שומרים בבית, הם שומרים פחות.
יש בערך, לפי המחקרים של גוטמן, יש בערך בסביבות 40% מהאוכלוסייה הישראלית מגדירה את עצמה כמסורתית. וגם פה יש דרגות של זה. אתה אומר שהקשר בין התלמידים לבין הרבנים הוא חלק. חלק מהתלמידים. חלק מהתלמידים. אלה שגם מסורתיים. חלק כן. תראו, רק שתבינו, רק שתבינו. אומרים לי מורים דתיים, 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 כשהם באים לבתי ספר מסורתיים, מורים דתיים פלורליסטיים, אורתודוקסים פלורליסטיים, פחות או יותר, שהם פתוחים במחקר, הם אומרים, באים לבית ספר דתי, בית ספר חילוני, ויש שם תלמידים מסורתיים, אז התלמידים המסורתיים שאינם שומרי שבת, שומעים אותם, משמיעים כל מיני דעות, הם מתעלפים. נראה למורה שהמורה, נראה להם שהמורה פיקורס. זאת אומרת, מבחינת האמונה, מבחינת התפיסה האמונית שלהם, הם תפיסה מאוד חזקה. כלומר, יכול להיות שכל מה שאתה אומר, שבשנים האלה מנסים לתת גישה יותר מדעית לתנ"ך, זה עוד יותר מפריע לתלמידים המסורתיים שלא רוצים לשמוע על גישה מדעית לתנ"ך. אני לא אומר שגם לחילונים. גם לחילונים. גם לחילונים, אבל ודאי, ודאי למסורתיים. ודאי למסורתיים. בעייתי. עכשיו, קיים פער, קיים פער, וזה זה אנחנו מכירים, בין המורה, בין התלמיד הלא דתי, החילוני, לבין המורה הזה. פער גדול מאוד. שהוא בעייתי. המורים האלה דוחים אותם. הם לא פעם נראים להם פרימיטיביים. אני ממש מצטט. אבל מה שאני לא מבין, למה הם בכיתה? למה הם בכיתה ממלכתי דתי, ממלכתי כללי, אם הם לא מתאים לכיתה? לא, כי יש, כי בישראל אין מערכת חינוך לאוכלוסייה המסורתית. בישראל יש דתי? יש דתי, יש חילוני, ואין מערכת חינוך בשבילה. אבל אין פער... אבל החילוני זה לא מסורתי. מה? הממלכתי לא דתי. יש עוד. לא באמצע של החילוניים והמסורתיים. זאת אומרת, אני עונה לרפאל, יש דתי, יש מסורתי ויש חילוני. לא, מבחינת תלמידים, אין בתי ספר. לא, נכון. אבל אין זה. אבל בזרמים. בזרמים בטוח שיש, אבל אין בתי ספר. זהו. אין חינוך מסורתי. נכנסים לכללים. אין חינוך מסורתי. וטלי, זה לא מסורתי. מה? טלי. לא, זה לא הכוונה. המסורתי זה לא הקונסרבטיבי האמריקאי. תעזוב, זה לא זה. טלי זה הכוונה בעיקר בתוך מסגרת חילונית במרכאות אשכנזית, תגבור של יהדות. המסורתיים שאנחנו מדברים עליהם זה תחום אחר לגמרי, זה אנשים בעיקר מבתים של לפחות אחד מההורים יוצאי עדות המזרח, עם גישה חיובית יותר ליהדות, עם דפוסים מאוד מסוימים, והם לא מקבלים חינוך מתאים בישראל. אני מציע כאן לחברים, תראו, יונתן מושל שאלה שאני מציע שאתם... תלמדו על זה בקורס של יוסי ומר. אני מציע שאתם השאלה הזאת, אתם... הם ילבנו את זה בקורס אחר, תמשיך. אני מסיים את ההרצאה שלי, נגיע, אני מצליח לסיים אותה. לא, בסדר. בסדר גמור, אני מודה לכם שאתם ערים. אבל אם אני אצליח לסיים אותה, אני בעצם שואל את השאלה, מי ראוי שילמד בבית ספר הממלכתי הכללי הישראלי? זאת השאלה. כי יכול להיות להציע אותה אחרת. למה מורים דתיים, למה מורים דתיים לבית ספר ממלכתי? אותי, גם את גבי, אפילו את גבי, לא יקבלו כמורים בבית ספר ממלכתי דתי. לא יקבלו אותנו. בטח לא למורים לתנ"ך. לעומת זה, את חברינו, דתיים כאלה ודתיים אחרים כן יקבלו להיות מורים לתנ"ך בבית ספר ממלכתי כללי. אבל זה לא מותן לתנ"ך. אוקיי, זאת שאלה. זאת שאלה. אני אתן לך תשובה מה שאמר שר החינוך לשעבר באיזה כינוס שאני הייתי. אנחנו פלורליסטים, ולא נוותר על פלורליזם. זאת שאלה מעניינת. אני מנסה פה לומר שהפלורליזם הזה הוא יותר מורכב. נמשיך הלאה. דפוס קוגניטיבי ביקורתי. דפוס קוגניטיבי ביקורתי. טוב, הזהות היהודית, נעשה את זה מהר, הזהות היהודית של אותם מורים בעלי דפוס כזה היא התפתחותית. תרצו תקראו לזה חילונית, אם אתם רוצים. התפתחותית. היהדות זה משהו שהוא מתפתח. מקור הערך של התנ"ך, התנ"ך יצירה של בני אדם. יצירה שנכתבה על ידי בני אדם באופן מגמתי. באופן מגמתי. זה מקור הערך. בני אדם הם שנתנו ערך לתנ"ך, והם שנותנים לו ערך. התלמיד המחונך
מי שרוצה רק להבין מה זה הדפוס הקוגניטיבי-ביקורתי, זה הכי קרוב לדפוס האקדמי. הכי קרוב לדפוס האקדמי. לדפוס של האוניברסיטה. התלמיד המחונך צריך לשלוט בידע, במיומנויות, סקילס, בתהליכים, כל מה שקשור לערכים, כל מה שקשור לחינוך הערכי, לא נתפס על ידי המורים האלה כרלוונטי לשיעורי תנ"ך. אני מלמד תנ"ך, וכל נושא הערכים לא רלוונטי, על פי הגישה הזאת. אני עוד אוסיף ואומר לכם, מבחינה זאת תנ"ך, אין הבדל בין תנ"ך לבין שייקספיר. שייקספיר למה... זאת יצירת מופת, ותנ"ך זאת יצירת מופת. צריך ללמוד את זה, וצריך ללמוד את זה. אבל אז למה צריך להקפיד כל כך שיהיה בכל בית ספר בישראל, כל תלמיד ילמד תנ"ך? כי תנ"ך, אני אגיד לך, אני אגיד לך, תנ"ך זאת יצירת מופת. זה אחת מה... תנ"ך זה אחת מהיצירות שכוננו את התרבות... שלנו. לא רק שלנו. של העולם. של העולם כולו. אלה אומרים, קודם כל, בראש ובראשונה, של העולם כולו. אם לא היה לזה ערך, הם לא מכחישים שזה שלנו, אבל אם לא היה לזה ערך אובייקטיבי, שהוא בלתי תלוי בשלנו, אז לא היה צריך ללמד את התנ"ך. כיוון שזאת יצירת מופת של האנושות כולה, שאי אפשר להבין את זה. כן, אבל את שייקספיר לא מלמדים מכיתה, מהגן עד י"ב שלוש פעמים בשבוע. נכון? אז יש פה משהו יותר מזה, נכון? יכול להיות, יכול להיות, ויכול להיות שיש פה גם סתירה, אבל בסך הכל זאת יצירת מופת. יצירת מופת כמו אליאדה ואודיסיאה, אז אתם יודעים דוגמה, כמו שייקספיר. עכשיו, המורים, מה התפקיד שלהם? לא ערכים. ידע, סקילס, חקר, זה התפקיד שלי כמורה. עכשיו אני רוצה להגיד לכם את הדבר הבא. זאת היא הגישה שבאוניברסיטה. מי שלומד להיות מורה באוניברסיטה, ולומד בחוג למקרא, את זה הוא מקבל. את זה הוא מקבל. עכשיו, זאת אומרת, מרבית המורים בבית ספר, מרבית המורים בבית ספר הישראלי, הלא דתית, למדו באוניברסיטה בגישה הזאת. עכשיו, אנחנו יכולים לצפות שמרבית המורים יהיו בעלי גישה כזאת. תכף נראה. 6% זה הייתה, 6% בלבד מהמורים הם בעלי גישה אקדמית מהסוג שהצגתי. 6% בלבד. חסרים עוד 72%, נכון? וואו, זה לא מתקדם. קיימת הלימה מסוימת בין האידיאולוגיה שלהם לבין התפיסה שלהם את התנ"ך. אני אומר, הלימה מסוימת, כי לא מוחלטת לגמרי. כי גם זה שהוא לא בוחר, מי שאין לו הרבה קשר עם התנ"ך, גם הוא לא בוחר ללמוד. לא, לא, הם אומרים, יש להם קשר, הם אומרים, להם למורים? למורים יש קשר בתנ"ך, הם אוהבים את התנ"ך, זה יצירת מופת. תקרא, יגידו לך, תקרא את השורות האלה, תקרא אותן, תראה איזה יופי. אבל בכלים אובייקטיביים, לא בגלל שזה שלנו זה יפה, זה יפה. תראה את כל התרבות המערבית. אפשר לקרוא את התרבות המערבית, להבין אותה, בלי התנ"ך הם יגידו לך, אי אפשר. הם אוהבים את זה, אבל לא בגלל שזה שלנו. לא בגלל שזה שלנו, אבל זה לומדים באקדמיה. אתה שומע את זה. במידה רבה, זה קרוב לתפיסה של תוכנית הלימודים הרשמית. מי שיקח את תוכנית הלימודים הרשמית בישראל, זה די קרוב. תוכנית הלימודים הרשמית בישראל הפכה להיות יותר ויותר אקדמית בשנים האחרונות. אבל יותר מכל דפוס אחר, זה לא מאפשר לתלמידים להציג שאלות רלוונטיות, להגיד מה שמעניין אותם. שיעורים של המורים האלה נגמרים בלימוד העיוני. אף פעם הם לא ילכו, אוקיי, אז מה זה אומר לנו? מה זה אומר לנו? זה לא קשור לכאן. זה לא קשור. זה לא המטרה שלנו. הדפוס הבא. הדפוס הערכי נורמטיבי, כן. המורים האלה הם לא דתיים. לא, לא, הם ממש לא דתיים, נכון. ממש לא. ממש לא, נכון, ממש לא. ממש לא. זה היה מפתיע להיות דתיים, זה רוצה לראות שיש הלימה אידיאולוגית. עכשיו, הדפוס הערכי נורמטיבי. המורים האלה, אני אעשה את זה מהר, כאן מדובר במורים שהם
תרצו חילונים, חילונים ישראלים כמובן, או גם במידה מסוימת מסורתיים, אבל מסורתיים לייט. כי מסורתיים, גבי אמר 40%, יש כל מיני מסורתיים. יש מסורתיים יותר אדוק, יותר קרובים, ויש מסורתיים לייט. זה מסורתיים לייט. עכשיו, מה קרה? הערכים, מקור הערך של התנ"ך זה הערכים המוסריים, הלאומיים תרבותיים. מי שרוצה, מי שמכיר את אחד העם, זה זה. מי שמכיר את אחד העם, זה הכי קרוב לאחד העם. התנ"ך לא יצירה דתית, זאת אומרת, אולי לא מכחישים שהיה יצירה דתית, אבל הכוח שלו בהיותו יצירה מוסרית, לאומית, תרבותית. עכשיו, התלמיד המחונך צריך להיות בעל עמדות חיוביות כלפי התנ"ך. בהחלט כן. אבל כמובן, העמדות החיוביות מתוך ערכים לאומיים וחברתיים, לא מתוך ערכים אמוניים. עכשיו, המורים האלה רואים את עיקר תפקידם להקנות את התכנים הערכיים, את הערכים, את המשמעות האקטואלית והרלוונטית. 28% מהמורים, הנה, עלינו. 28% זה לא צריך להפתיע אתכם, או לא צריך להפתיע אותי, 28% מהמורים הביאו עמדות כאלה. אגב, רציתי לומר לכם, זה יהיה גם ביסודי, גם בתיכון וגם בחטיבת הביניים. ביסודי זה לא מפתיע, בתיכון שאתה הולכים לבגרות זה קצת מפתיע, אבל עובדה. לא מצאתי הבדלים משמעותיים. וגם אם יהיו, אז הם לא מלמדים הרבה. עכשיו, יש הלימה רבה בין האידיאולוגיה האישית של המורים האלה לבין האופן שבו הם מלמדים. מלמדים. מה שקורה, אני רוצה לומר לכם, בעיני התלמידים סוג כזה של למידה נתפס לא פעם כהטפת מוסר, הטפת מוסר, וגורם להם להתרחקות ולדחייה. וזה גם לא תואם את תוכנית הלימודים הרשמית. יש לנו למשל אחד החוקרים פה באוניברסיטה, יאיר זקוביץ', תוקף את הגישה הזאת בצורה מאוד מאוד קיצונית. מאוד מאוד קיצונית הוא תוקף אותה. מה זה? הוא תוקף אותה, אחד מהחוקרים למשל, מה זה תוקף? תוקף, למשל, כי הוא טוען שהיא מסלפת את התנ"ך. מסלפת? מסלפת, to destroy. אוקיי, הדפוס הערכי ביקורתי. שוב פעם, המורים האלה בדפוס הערכי תרבותי, רובם ככולם נקרא להם חילוני, אם כולם מבינים מה זה חילוני ישראלי. נקרא להם חילוני, רואים תרבות מתפתחת. מקור הערך של התנ"ך זה בני אדם שנותנים לו ערך. לא האלוהים, לא הערכים, בני אדם. למה הם בחרו ללמד תנ"ך? מה? כי הם כבני אדם נתנו לו ערך. איך זה שהספר הזה יש לו כל כך ערך בכל העולם? כבני אדם נתנו לו ערך. אבל למה? חכמים, חכמים ישבו ביחד. זה מה שהם חושבים. מי שכתב את זה... זה מה שהם חושבים, עוד פעם. בני אדם נתנו לו ערך. יותר מי שחושב. עוד פעם, בני אדם נתנו לו ערך. למה זה מפתיע אותם? אתה לא מתכוון למסורת הרבנית, כאילו... לא, לא. אבל אני כן מתכוון לפרשנות. אני כן מתכוון לפרשנות. נמשיך הלאה. כשמעלים על התנ"ך, מעלים על התנ"ך. כן. התלמיד המחונך, כאן יש דבר מאוד מעניין. אצל המורים האלה יש שתי רמות. ברמה הראשונה צריך ללמוד את התנ"ך. צריך ללמוד מה אומר התנ"ך. בכלים מחקריים ביקורתיים. ברמה השנייה עוסקים בערכים. קודם כל הבסיס זה ללמוד את הידע, אחרי זה ללמוד ערכים.
המורים, אם אתם זוכרים, הדפוס הקודם, זה היה, לא קודם, זה שניים לפניו, לומדים רק לתנ"ך, אבל לא עוברים לערכים. הדפוס שלפניו, בעיקר ערכים. אבל לא ש... אבל אני חושבת מהניפור שאתה טוען שאין ערכים, שהם חושבים שאין ערכים בתנ"ך, אבל אנחנו יכולים ללמד להיות פתוחים וסובלים, אם אחרי שאנחנו... לא, לא אין. אני חושב שהגישה השלישית לא אין. לא הערכים ביקורתיים? מה? לא, מה שדינה אולי שואלת, מה הם אותם הערכים שנמצאים פה שלא היו בקודם? בקודם? כן. לא. שם היו ערכים מוסריים, לאומיים, תרבותיים. בואי אני אגיד לך מה, אתם רוצים לראות את זה, אני אגיד לך את זה. מורה שמלמד בגישה הקודמת, בגישה, איך קראתי לה? תרבותי... חדם. מה? חדם. את השאלה של החדם. שם המורה שמלמד על פי הגישה ההיא, אומר לעצמו ככה, עומד מול התנ"ך ואומר, אני אלמד את הפרק הזה, אני אלמד את הפרק הזה, כי יש בו ערכים נורא חשובים, אני פחות אלמד את הפרק השני, כי יש בו ערכים, דברים פחות חשובים. המורה בגישה הזאת אומר, רגע, לא, לא, לא. אני אלמד על פי ההיגיון של תחום הדעת, על פי ההיגיון של המחקר בתנ"ך. אבל אני אוסיף לזה עוד קומה אחת שעושה לי בערכים. אתם מבינים את ההבדל? נקודת המוצא היא שונה לגמרי. נקודת המוצא שונה לגמרי. הוא יחליט לפי שיקול של ערכים. אבל בשניהם יש פרקים שלא ילמד. יכול להיות. יכול להיות, כן, יכול להיות. לא מלמדים את כל הפרקים בחינוך הישראלי. אבל אתה יודע מה, מה שמך? אלחנן. אלחנן. אבל אני אגיד לך יותר מזה, הנקודה היא לא אם ללמד או לא ללמד, כי זה כולם צריכים ללמד את הכל. השאלה היא כמה משקל... כל זה צריך בשביל בגרות, לא את כל התנ"ך. נכון. איזה משקל הוא ייתן. המורה הזה ייתן לפרק הזה משקל מאוד גדול, ולפרק הזה משקל שולי, ולהפך. אצל אחד עוברים מהר על הפרק הזה, והשני דוגרים עליו ודוגרים עליו. אתה מבין? זאת הנקודה. וזה לא כתוב בתוכנית הלימודים, זה בחירה של המורה. נמשיך הלאה, ברשותכם, סליחה, כי לא נגמור היום. אני רוצה לגמור בכל זאת. הדפוס הערכי ביקורתי, שוב פעם, 28%, מה זאת אומרת? אפשר למצוא הלימה מסוימת בין האידיאולוגיה של המורים האלה לבין תפיסת ההוראה שלהם. אנשים חילונים, אני אומר, הלימה מסוימת. עכשיו, הדפוס הזה קרוב במידה מסוימת למה שתוכנית הלימודים הרשמית של מדינת ישראל מחייבת, כי יש בזה יסודות אקדמיים. אבל החלק הערכי, גם אם הוא כאילו עונה על הצרכים של התלמידים, נתפס מהם כהטפת מוסר, התרחקות, עלול לקרום להתרחקות ודחייה. בואו נעבור לאחרון. הדפוס הערכי פרסונלי. הדפוס הערכי פרסונלי. עכשיו פה, יש פה דבר מאוד מעניין. בדפוס הזה נמצאו, אני אתן לכם נתון, נמצאו מורים חילוניים בעיקר, אבל גם מורים דתיים. עוד הפעם, נמצאו פה מורים חילוניים וגם מורים דתיים. מורים דתיים שומרים קלה כבחמורה, לא מסורתיים, דתיים. שומרים קלה כבחמורה, ויחד עם זאת, טיפוס מסוים של מורה דתי שאני אגיד עליו כמה מילים, בדפוס הזה. עוד פעם, חילונים ודתיים מסוימים. אז אותם דתיים ואותם חילונים, התפיסה שלהם היא תפיסה התפתחותית. עוד פעם, אנשים ששומרים מצוות, אבל תפיסתם את הטקסטים היהודיים, את המקרא, היא תפיסה התפתחותית. אנשים דתיים, אני לא יודע אם אתם תקבלו פה שוק או מי יקבל שוק, שמאמינים יראי שמיים, ויחד עם זאת סבורים שהטקסט זאת יצירה שנכתבה על ידי, התנ"ך נכתב על ידי בני אדם. יש להם בעיה גדולה. לא, אבל יש כאלה, אם אני לא יודע אם שמעת על זה, אז תשמע. זה בעיה. ועכשיו לשאלתך, חנוך, לשאלתך נותן, המורים האלה אומרים, קבוצה מאוד מעניינת. המורים הדתיים האלה אומרים, אני מלמד בבית ספר חילוני, כי זה המקום היחיד
שבו, אתה מכיר את האנשים האלה, גם אני, שזה המקום היחיד שאני יכול להגיד את מה שאני חושב. בבית ספר הדתי לא יסבלו אותי. זה... עכשיו, כאן הנקודה, מקור הערך של התנ"ך, וזה משותף לכולם, המשמעות הפרסונלית ייחודית שכל אחד נותן לתנ"ך. התפיסת העולם שלהם שכל אחד יש לו דיאלוג אישי עם התנ"ך ונותן לו משמעות אישית. עכשיו, מה הפרודקט של הספר? תלמיד שיוצר יחסים דיאלוגיים, דיאלוגיים עם הטקסט, ומוצא בטקסט משמעות אישית. זה הפרודקט של בית ספר. אני רוצה תלמיד שייצור דיאלוג עם התנ"ך. אני כמורה לא בא עם, עם, עם ערכים אפריוריים. אני כמורה מפגיש את התלמיד עם התנ"ך ורוצה שייווצר דיאלוג. והתפקיד שלי זה באמת ליצור את המעורבות של התלמידים, לתפח את הדיאלוג, זה התפקיד שלי. דיאלוג, זאת מילת המפתח. עכשיו, כ-13%, אל תיקחו אותי במספרים, זה לא רק בשביל זה, זה קל לתפוס מספרים, אבל אם זה 12 או 14, זאת לא הנקודה. כ-13% מהמורים היו בעלי דפוס כזה. קיימת הלימה, כמו שאמרתי לכם, קיימת הלימה בין האידיאולוגיה התרבותית של המורים לבין תפיסתם את ההוראה. זה מורים שבשבילם, להיות יהודי זה משהו מאוד אישי. להאמין באלוהים זה משהו מאוד אישי. אגב, החילונים, דוגמה, אין לי זמן לדבר. לשאלה שנשאלה את החילונים שבהם, האם אתה מאמין באלוהים? מה הייתה התשובה? כן, אבל יש לי דרך ייחודית. בשבילי אלוהים זה ערכים, בשבילי אלוהים זה ככה. זה אנשים שלא... לכן הביטוי אלוהים שמופיע בתנ"ך הוא לא ביטוי שגורם להם לבעיות בכלל. מה קורה? יש לי דרך אישית. כנ"ל אותם דתיים שהיו בקבוצה הזאת. גם הם, יש להם מפגש אישי עם האלוהים. נכון, הם בחרו לקיים מצוות. הם שומרים שבת. איך אומרת אחת המורות באותו רעיון? דתייה. הבן שלי אמר לי, הם גרים בבית עם חילוניים. הבן שלי אמר לי, תראי את השכנים, הם לא שומרים שבת. אז עניתי לו, הם שומרים שבת בדרך שלהם. זאת אומרת, עכשיו, הדפוס הזה מנסה ליצור דיאלוג בין התלמידים על יסוד שאלות שמעניינות התלמידים, על יסוד שאלות רלוונטיות לתלמידים. וכך הוא עונה לכאורה את מה שמעסיק את התלמידים. לכאורה הוא... מצד שני, כמובן שזה דפוס שממש לא תואם את תוכנית הלימודים. תוכנית הלימודים של משרד החינוך לא מצביעה על איזושהי... דיאלוג, לא מזמינה דיאלוג בין התלמידים לבין התוכנית. טוב, עכשיו זאת השאלה, אני מוכן אפילו להסתפק בה, ולא לעשות את כל השקופית הזאת. אני מוכן להסתפק בשאלה הזאת. אני חושב שזו שאלה שאתה מדבר, מי עשוי לקרב את התלמיד הלא דתי למקורות היהודיים? זאת היא בעצם השאלה שצריכה להיות. אני חושב שזו שאלה ששווה לכם לדבר איתה, ובחמש דקות שנותרו, אני מוכן... נותרו חמש דקות. כן, בוא. אבל לא לענות לשאלה הזאת. לא לענות לשאלה הזאת. אני מוכן... אני רוצה רק לשאול רק הערה אחת. כהקדמה לתשובה לשאלה הזאת, שאני סביר להניח שהם יראו אותה עוד מעט באתר באינטרנט, אני חושב. אני לא יודע, כי איליה ועדינה צריכים לשאול את השאלה. אבל מצד אחד אתה אומר, כל פעם שמכניסים ערכים, זה מרחיק את התלמידים. אני אומר שיש משהו פרדוקסלי כאן. נכון. כל פעם שזה מכניס ערכים, מרחיק את התלמידים. מצד שני, התלמידים מצפים, אמרת לי בהתחלה, שיכניסו להם קצת משהו נוסף. נכון. אז משהו נורא לא מסתדר פה, נכון? לכן, תראה, אני לא יכול להסתיר את זה. אני לא רוצה להסתיר. אם תשאלו אותי מה הגישה ש... תשאלו, מה הגישה שמדברת אליך? איזה גישה אתה היית רוצה להמליץ? אני אישית, אני אומר לכם. הקאפ אופטי שלי זה הגישה הדיאלוגית. זה הגישה איך פרסונלית, זה נקרא שם, פרסונלית, לא משנה. אמנות. מה? לא, לא. קראתי לה הגישה הפרסונלית, whatever. פרסונלית ערכית. הפרסונלית ערכית. או גרשה, או הגישה הדיאלוגית. היא הגישה שמדברת אליי. מדוע היא מדברת אליי? משום שפה,
אני יוצר זימון לכל תלמיד למצוא משמעויות ערכיות שבאמת מדברות אליו. בגישות אחרות, במידה ועוסקים בערכים, זה עטפת מוסר. באה המורה ואומרת, צריך לכבד את הזקנים, אני סתם אומר, כן. הייתם איך אברהם, איך אברהם מקבל אורחים? נהיה כמו אברהם. זה לא מדבר אליי, זה עטפת מוסר. בגישה הדיאלוגית, אני בעצם מזמין את התלמיד, בוא נקרא את הטקסט ונראה מה זה אומר לי. ואז יכול להיות שליונתן ולרודריגו יש תובנות אחרות. ואני כמורה מאפשר לרודריגו להעלות את התובנות שלו, וליונתן להעלות את התובנות שלו. זה פותר לך את בעיית הסתירה. לפי דעתי זה פותר בעיית הסתירה. זה מציג לי בעיות אחרות. יש פה מורים, נכון, אני בתוך עמי אני יושב. יש פה מורים. אז כל אחד שהוא מורה יודע שזה קל לעשות שיש שני סטודנטים, זה קשה שיש 40 בבית ספר בכיתה, ואפילו קשה שיש 20. אבל זה בעיניי האתגר של ההוראה, ליצור את הדיאלוג האישי עם המקורות היהודיים. הרבה פתחים למקום. כן, למצוא את הפתח שכל אחד מתקרב למקורות היהודיים. זאת השקפתי כמובן. אשר, תודה. הלכתי, הלכתי. לא, סליחה. כן. אפשר לקבל את זה? את המצגת? כן. אפשר? כן, כן. נשים אותה באתר. אני מבקש ממך ונשים אותה באתר.